fresh word. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון קניות, בעצם קניות אחרונות שעשיתי. זה עומד להיות קצר ומהיר כי לא קניתי הרבה, וכן, קניתי סך הכל מה שאני צריכה, כי אתם מכירים כבר את הטכניקה שלי בקניות. אז בואו נתחיל. למה עשיתי ככה? לא יודעת. אז בואו, נתעלם מזה. אז נתחיל בחנות הראשונה שהייתי, זה to go, ללכת. כן, אז היה שם כל מיני הנחות ממש מגניבות, ובעצם קניתי נעליים שנראו לי ממש יפות. אני אראה לכם אותם. הם פשוט וואו, זה החיקוי הזה של הנעליים האלה שכולם קונים, ששכחתי איך קוראים להם. רגע, איך קוראים להם? לא יודעת. בליינסטון? לא. טימברלנד? לא יודעת. היא הופיעה תמונה על המסך, אתם יודעים על מה אני, כן, אני לא מבינה באופנה כמו שלא. אז ממש אהבתי אותם, בעצם זה פלטפורמה, זה לא מרגיש כמו עקב, אז זה היה די נוח, וקיצר יפות וזה, אז אמרתי, אני חייבת שיהיה לי אותם, וזהו. גם אין לי כל כך נעליים ליציאות, אז זה בהחלט הציל לי את המצב. והמקום הבא שהייתי בו זה הסופר פארם. והייתי צריכה מייפה, אז קניתי את המייפה של לייף, שזה כמה זה עלה, נראה לי זה היה גם הלכה 10 שקל, לא זוכרת. וזה מייפה חזקים במיוחד, רציתי משהו שיעשה לי בום, שיהיה ממש משפיע. וגם רציתי בושם שיחזיק מעמד. כמובן את המייפה קניתי לצבא כשאני נמצאת שם כל הזמן, וגם את הבושם שיהיה לי ליום יום בצבא שיחזיק מעמד וכל השטויות האלה ושיהיה ריח טוב. וזה זה של ילו וומן של חברה פומה. כמה זה עלה? זה עלה 39.90, וכן, סך הכל הנה הנמר החמוד. כן, אני מאוד אוהבת את הריח הזה. איזה רכי זה, רכני, פשוט וואו. והנה הקבלה, והדבר הראשון שקניתי מאסנס זה בעצם הברונזר, שהוא יש לו ריח של קרם הגנה מאוד, ריח מאוד טוב, אני ממש אהבתי. יש פה כזה נשים, כזה אם אתם יכולים לראות או לא, לא משנה. זה בגוון נטורל 01, שזה בעצם למראה אור בעיר, שזה די מתאים לי, וקוראים לו סאן קלאב בלונדס הייטר סקין מט ברונזינג פאודר, כן. מאוד אהבתי אותו, סך הכל השתמשתי ברוב המוצרים עד עכשיו. הוא עלה 21 שקלים. והדבר הבא שקניתי זה הקרם להסתרה וטיפול בפיצונים, שזה בעצם קונסילר שטוען שהוא מטפל בפיצונים שלכם. אז בעצם הוא עלה 13 שקלים, וזה בקבוקון כזה, ויש לו פשוט ככה לוחצים, ואז כן. אני שמה את כל המוצרים על המחשב. הדבר הבא שקניתי עלה 16 שקלים, וזה בעצם אייליינר טוש. פשוט הייתי צריכה אייליינר. רציתי פעם ראשונה להשתמש באייליינר שהוא טוש ושהוא לא נוזלי, וכאילו נוזלי, כאילו שהוא לא מברשת, שהוא כזה ככה, אם אתם מבינים על מה אני מדברת. והדבר הבא שקניתי עלה 16 שקלים, וזה הפודרה, בעצם לקבע את המייקאפ. זה בגוון 04, קוראים לו פרפקט בייק, מה? לא יודעת, כן. אז זה בערך דומה לצבע האור שלי. וגם קניתי קונסילר שקוראים לו Match to Cover Cream Concealer, זה בשני גוונים, והוא עלה 15 שקלים. קניתי גם פריימר לעיניים שקוראים לו I Love Stage, שזה כן, זה עלה 15 שקל, וזה כזה נראה כמו גלוס, זה נחמד לגמרי. והדברים האחרונים שקניתי זה בעצם עוד עמים. קניתי את גוון 07 Natural Beauty, ככה בעצם הוא נראה מאוד טבעי, הוא עלה עכשיו על השפתיים, סך הכל בצבע השפתיים שלי. הוא עלה 13 שקלים, 13, כן. ויש גם את המספר 08, קוראים לו Color Crush, איזה שם חמוד. הוא קצת יותר ורוד, פוקסיה כזה, כמו שאתם רואים. הדבר הבא שקניתי בסופר פארם
זה השמן קיק, כדי שאני אוכל לעשות איתו כל מיני דברים. אני יכולה לעשות על זה סרטון שלם. תאמינו לי. בקיצור, הוא עלה לי, אם אני לא טועה, 19 ומשהו שקל. והדבר האחרון שקניתי, זה ממש רציתי לנסות לק לבן, אז קניתי ממייבילין את הקולורמה, פשוט לק, זה עלה 10 שקל נראה לי, כן, וסבבה. וקניתי את המסיר איפור של גרניה, שזה תמיסת מיסלר, שזה עלה 35 שקלים. וזהו, אז זה כל מה שקניתי, מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביי!